שינוי מין הוא תהליך מורכב, שמתחיל בהכרה עצמית בשוני שבין הזהות המגדרית לבין התפיסה והתחושה הנפשית. כל המידע על תהליך שינוי מין בסרטון הבא. ניתוחים לשינוי מין מזכר לנקבה מתחילים בעצם בדברים שיותר בולטים כלפי חוץ, שהם נישוי הפנים. ישנם ניתוחים רבים שניתן לבצע, כמו הורדת קו השיער, עידון של עצמות המצח, הגבות והאף, עידון של עצמות הלחיים וזווית הלסת והסנטר. בנוסף ניתן לבצע שיוף הגרוגרת ונישוי של הקול על ידי קיצור של מיתרי הקול. אם נרד יותר למטה, אז יש ניתוח של הגדלת החזה. ניתוח הגדלת החזה מתבצע במחלקה לכירורגיה פלסטית. לרוב מתבצע על ידי הכנסה של משתל סיליקון דרך חתך בכפל התת-שדי. צריך לזכור, מניתוחי הגדלת חזה מזכר לנקבה, להבדיל מאשר ניתוחי הגדלת חזה בקרב נשים, הפטמות ממוקמות יותר בצד, ולכן אחת התוצאות זה שכשמגדילים את השדיים, הפטמות נראות עוד יותר צדדיות. וזה משהו שצריך לקחת בחשבון מלכתחילה. הסיבוכים של ניתוחי הגדלת חזה יכולים להיות פירה של קו החתך, זיהום בגלל שיש לנו גוף זר בגוף, דימום, צלקת שלא מחלימה יפה, וכמו שאמרתי קודם, פטמות צידיות. מבחינת איבר המין, הניתוח מתבצע בטכניקות שונות ברחבי העולם. בארץ אנחנו מבצעים טכניקה שנקראת היפוך, וזו טכניקה שבעצם באה לאחר כריתת איבר המין. אני מייצר חלל בין צינור השתן לרקטום, שהוא יהווה הנרתיק, מדפן אותו באור מהפין ומשק האשכים, מייצר דגדגן שמאפשר הנאה מינית, ומייצר בעצם נרתיק שמאפשר חדירה. הסיבוכים של הניתוח הזה יכולים להיות החל מחוסר יכולת לקיים יחסי מין או חדירה, חוסר יכולת ליהנות מיחסי מין, נמק של חלק מהאור וחוסר קליטה, יצירות של הנרתיק, דימום, זיהום, וממשיך בסיבוכים חמורים יותר שהם מאוד מאוד נדירים, כמו חדירה לצינור השתן או לרקטום. סך הכל הניתוחים האלה מתבצעים באופן שגרתי, ואחוז הסיבוכים הוא קטן מאוד, והתוצאה היא מאוד משביעת רצון.